וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי השם אלוהיך אלקנה, פוקד עוון אבות על בנים, על שילשים ועל ריבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים, לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. זכור את יום השבת לקדשו, 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לשם אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ואמתך, ובהמתך וגרך, אשר בשעריך. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ואמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך.